צריכים להיערך להעברת שיעור בצורה טובה, גם משמעותית עבור התלמידים. כלומר, פה בנושא שלנו ניתן לא לדייק בזמן ההעברה. כי ראית שהתלמידים זקוקים למשהו אחר, אז אם לא תדייק לא יקרה שום דבר. ולכן החלק הזה הוא לא כל כך חשוב. רצוי שזה יהיה במה שתכננת, כי אחרת יהיה לך קושי להעביר. אבל גם זה אפשרי. הלאה, אלעד, ניתוח, כן. אם לא דייקנו, אז אני עדיין מגיש את אותו מערך שיעור, נכון? אני לא צריך אותו לשנות מערך מערך שיעור, שיעור. צודק, אותו מערך שיעור, ואני כותב למטה רפלקציה, הכיתה הראתה שהיא צריכה השלמות אחרות, הכיתה כבר יודעת את הנושא, אז הרחבתי בדברים אחרים. כל דבר זה בסדר גמור. חשוב מאוד לדעת איך לתכנן, ומתוך התכנון יש לנו אפשרות לעשות שינויים, כי אנחנו בנויים מאה לכך אחוז. שבכיתה אנחנו עושים שינויים. תודה. ניתוח עיוני. מושגים מרכזיים ביחידת החומר. תלמידים מכינים את החומר בצורה טובה, אבל לפעמים יש כיתות מאוד מתקדמות, שגם אם אתה מביא את החומר, מסתבר שאיזה מורה קודם לימד את החומר, והם כבר יודעים, אז לכן אני צריך לדעת הרבה יותר ממה שאני מלמד את הכיתה. לעומת זאת, יכולות להיות כיתות מאוד חלשות, שהמושגים שרציתי ללמד ומתאימים נניח לכיתה ח' בעצם לא מוכרים לתלמידים, הם ברמה בכלל של כיתה ב' ג'. אז גם זה יכול להיות. ולכן אנחנו צריכים לדעת את המושגים המרכזיים ביחידת החומר בכלל. כאשר הדגש מושגים קודמים, וכמובן מושגים שיהיו מאחורי הלמידה. וחשוב מאוד לבוא להיות מוכן מעבר לשיעור. אנחנו לא מגיעים רק מה שהמצגת נתנה, או רק מה שכתוב בספר. אי אפשר להגיע לשיעור בצורה כזאת. צריך להיות בקיאים בנושא בצורה טובה. שאלות. אוקיי. רעיונות ועקרונות. אפשר להגיע לעקרונות מדעיים מכאן, ואז לראות את העקרונות המדעיים לכל מקצוע ומקצוע. אם למישהו לא נפתח מאיזה סיבה, שישלח לי את הקישור. כתוב לי, גלעד, לא נפתח לי, אני אשלח לו את הקובץ בצורה אחרת. אל תשארו עקרים בחלק הזה. אפשר להגיע גם לדבר הזה דרך עקרונות כימיים, ביולוגיים, פיזיקליים ועקרונות טכנולוגיים שנמצאים לנו ביחידה, ופה אתם יכולים לראות את זה גם אם זה נפתח לכם וגם אם זה לא נפתח לכם, זה גלוי לפניכם. מהם העקרונות? העקרונות אלו דברים שחשוב לי להעביר אותם כחוט שני בתוך השיעור שלי. אני אתן דוגמה לאחד מהדברים. למשל, אם אנחנו עושים עקרונות ביולוגיים, חשוב לי שהעקרונות הביולוגיים יהיו אחד או שניים מתוך הדברים האלו. לא צריך את כל הדברים האלו, צריך לקחת עיקרון אחד ולעבוד איתו בצורה רצינית. להגדיר שהשיעור שלי מתבסס על אחידות המבנה והתפקוד. להגדיר שהשיעור שלי עובד על התאמת מבנה לתפקוד. כלומר, חשוב לי מאוד לדעת על מה אני מבסס, מהו חוט השני אצלי בשיעור. גמרנו את החלק הזה של מושגים, עקרונות ונושא שיעור. שאלות. אוקיי. אחד הדברים הקשים זה הנושא של מטרות. הרבה תלמידים מדלגים על הדבר הכי חשוב שבמטרה, ואני מבקש בכל לשון של בקשה, תעבדו על זה בצורה קשה, כי זה ייתן את המפתח של השיעור שלכם, של איך השיעור שלכם ייראה. ואני קורא פה במטרה רק שני מסכים שהם חשובים, כי ראיתי שהרבה אנשים, אולי בגלל ריבוי הדברים או בגלל שהם לא זכרו, דילגו על זה. אז ככה, מטרת על היא דבר הכי חשוב שיש לנו אפשרות לעבוד איתו במהלך השיעור. בלי מטרת על אי אפשר לעבוד. מתנאל חסיד, אתה יכול לקרוא לי את שלוש השורות הראשונות? אני בדיוק מקשיב, אני פשוט מסיע את אוקיי, אין הילדים בעיה. עכשיו. מישהו אחר שיכול? מטרת על היא רוח השיעור. מה חשוב לך להעביר לדור הבא בשיעור הזה? הרלוונטיות, לשמה ירצה תמיד להקשיב, לפעול, ליצור וכו' בשיעור שלנו. זהו העיקר, בלי זה השיעור עקר. ואפשר בדגש יותר אישי, מדוע חשוב לך הנושא הזה? מצוין. יש פה את הפן אחד שהיא בעצם, שהוא הפן של התלמיד. למה התלמיד ירצה להקשיב לי? ויש פה את הפן האישי שלי, למה חשוב לי להעביר את החומר הזה. אם מישהו ניגש לשיעור שלו ואומר, אני מעביר את זה בתוכנית הלימודים, השיעור הזה יהיה חיצוני, הוא יהיה מאוד מאוד קשה להעביר אותו לתלמידים.
אי אפשר להעביר שיעור כזה. כמובן שפה למטה יש לכם אפשרות להרחיב בנקודה, אבל תתמקדו בשלוש השורות הראשונות האלו, שהן העיקר. איתן מתחילים את השיעור. ופה, במערך השיעור, אני כותב באיזה צורה שאני רוצה, כמה שורות שזה לוקח, מה חשוב לי. זאת נקראת מטרת על. דבר נוסף, מטרת העל תהיה גם כוללת בתוכה מה אני רוצה להשיג בשיעור. כלומר, יש לי מטרה שהיא מטרה כללית, למה היא רלוונטי, ומה אני רוצה שהתלמיד יצא עם השיעור יחד עם הדברים האלו. רלוונטיות לתלמיד ואיזושהי נקודה שאיתה אני הולך הלאה. ואם זה יש נגיעה אישית לדברים האלו, זה הכי טוב שיכול להיות. אל תנסו לחכות אחרים, תביאו את עצמכם. זה החלק הכי חשוב. דבר נוסף, מטרות ייעודיות, מטרות התנהגותיות, מטרות בתחום האפקטיבי והקוגניטיבי, ידע, מושגים וכן הלאה. הכנתי פה רשימה שנמצאת בדף מספר 5, אפשר גם לקרוא את כל השאר, אבל מי שיקצר בזמן ידלג לשאלה מספר 5, ופה לפחות את המטרות ההתנהגותיות, מה התלמיד יעשה בזמן השיעור. התלמיד יכתוב בשיעור, התלמיד יפענח בשיעור, התלמיד יזהה, יבדיל, יפתור, יגדיר, ישיים, יבחר, יבצע. כל מה שכתוב הוא בכחול מצוין. זה מאוד מאוד מדויק וניתן למדידה. מה שכתוב באדום זה בסדר, אבל יש פה בעייתיות. אני לא יכול למדוד. אני יכול לפתוח את החשיבות הגדולה של התלמיד יתפעל, ולכן תלמיד יוכל למנות בתוך התרגיל את הגודל של ההתפעלות, יוכל, לא יודע, כל מה שיקח אותו למשהו שהוא יוכל לבצע. התלמיד יבחר בשמות שמתארים את ההתפעלות שלו. כל דבר שהתלמיד יוכל לעשות כדי לבטא את מה שבעצם נמצא אצלי באידיאל, לשם אני חותר. ולכן חשוב מאוד להשתמש במילים הכחולות, פחות באדומות, כאילו פחות מוגדרות. זה לא אומר שזה אסור, אלא פשוט זה לא מביא לידי עשייה של התלמיד, ויש לי קושי בלמדוד אותו. ומכיוון שיש לי קושי למדוד אותו, אז אני מוצא לעצמי דרך אחרת למדידה. יפה מאוד. ראיתי את התשובות שלכם, ושמת לב, גם כתבתי את תגובה שלי, מעולה. תלמיד ייתן דוגמאות, התלמיד ייצור דברים מסוימים, וכן הלאה, ישווה. באמת, כל הכבוד לכם. אז אנחנו יודעים עכשיו לכתוב. התלמיד יסווג את התסמינים לפי סימפטומים הסימפטומים. יפה מאוד, מצוין. יש לנו אפשרות רחבה לבצע את האפשרות שבו התלמיד יפעל. עד כאן דנו בשלושה שלבים ואפילו התייחסנו לכותרת. ניתן לשנות את נושא השיעור גם אם בתוך השיעור קבעתי שזה שיעור א', ראיתי שהתלמידים צריכים יותר ב', מצוין. מושגים ועקרונות, דיברנו. מטרת על, מה אני מעוניין להשיג בשיעור, איך אני משיג בשיעור. מיומנויות, כשאני מגיע למיומנויות, חשוב לי לדעת לטפס במיומנויות לאט לאט. אני לוקח למיומנויות שמקושרות למשרד החינוך, אני כתבתי את זה בצורה כזאת שהיא מופיעה במצגת, אבל עדיף להיכנס למשרד החינוך. כאן נכנס למיומנויות בקישור של משרד החינוך. אם הקישור לא עובד לכם, אתם יכולים להשתמש במצגת. הנה המיומנויות שלנו, אתם יכולים לראות אותן כאן, נמצאות בצד, ופה אתם יכולים למצוא גם דברים נוספים, ערכים, ידע וכן הלאה. אילו מיומנויות יהיו רלוונטיים לשיעור שלי? לפעמים זה יהיה לשונית, מתמטית, מדעית, ביקורתית, יצירתית, דיגיטלית, מידעית, עצמאית וכן הלאה וכן הלאה. אלו דברים שאני עשוי להתקל בהם בזמן השיעור שלי. אני רוצה לרגע להתעסק עם אחד מהם, למשל אוריינות מדעית. כשאני לוחץ על אוריינות מדעית, יש לי את ההגדרה הכללית, היכולת להשתמש בידע, במושגים, ברעיונות, לא את כל מה שכתוב כאן, אבל לפחות גורם אחד. ועכשיו, במילים שבחרנו, למשל, התלמיד יבחין בין שאלה מדעית. אני נכנס לכאן לקישור, ורוצה לראות איזה רמה אני צריך להגיע אליהם תלמידים. נכון שאם אני מלמד בז' ח' אני מגיע לכאן,
אבל לפעמים חלק הוא חשוב לראות מה התלמיד גם צריך להכיר גם משלבי הגן. ולכן יש לי אפשרות לעבור דרך הבוריות האלו ולראות האם תלמיד מסוגל לבצע גם מיומנויות של ילד בגיל קטן, האם הוא בנה את עצמו בצורה טובה. לא תמיד אני אצטרך להיעזר בזה, אבל חשוב שזה יהיה לי בהכנה, שאני יודע מה התלמיד צריך להגיע אליו. ואם אני רואה שהדבר הזה הוא לא מספיק לי, אני יכול לצאת מיומנות אחרת ולחלוש על הגילאים השונים, כך שבכל גיל וגיל אני אוכל לראות את הדברים שנחוצים לגיל. למשל, אם לקחתי את המושג של להכיר מאפיינים מרכזיים של חקר מדעי, ואני מתעסק בזה בכיתות י' עד י"ב, אז הוא כמובן צריך להכיל את כל מה שלפניו. אני מתחיל מגיל 5 עד 3, 3 עד 5, לגלות סקרנות ופליאה, לשאול שאלות, להמשיך לכיתה 5 עד ב', להבין שכל חקר מדעי מתאפיין בשאלה מדעית, בהשערה, וכן הלאה וכן הלאה. ויש לי אפשרות לראות הרחבה. כל זה חייב להיות, ובוודאי שהתלמיד צריך להגיע גם לרמה של כיתה ז' עד ט'. אם הוא נמצא בי"ב, כמובן כל מה שנמצא לפניו, הכל הכל רלוונטי. אז זה החלק של מיומנויות. לא צריך את כל המיומנויות, לא צריך את כל הדברים, אבל לפחות 2-3 נקודות או נקודה אחת גדולה שהיא חיונית כדי להעביר את המיומנות הדרושה. כלומר, בתוך שיעור שלי אני מכיל מספר מושגים, רעיון אחד או שתיים, אני כותב מספר מטרות ומיומנות אחת או שתיים. שאלות עד כאן. כדי שזה יובהר, פתחתי פה קובץ ואני רוצה לכתוב את הדברים. כן. רציתי לשאול אם המיומנויות וכל הרכיבים חייבים להיות דווקא מהרשימות, או אם זה גם משהו שבן אדם חושב מעצמו, אז זה גם טוב. בדרך כלל מיומנויות יהיו מיומנויות שתלמיד צריך לעבור אותן בתחום שלנו. כשאנחנו חושבים על מיומנויות שמחוץ, אנחנו צריכים לראות שהם מתאימים למה שמשרד החינוך יקנה לנו. אני אתן דוגמה. למשל, אם אני מתעסק עם טקסט, אז כמובן שיהיה לי פה אוריינות מדעית, אבל לא פחות גם מיומנות לשונית. זאת אומרת, אני יכול לבחור מיומנות אחרת, זה בסדר גמור. אני לא חייב להיתקע במרכאות, אני לא חייב לבצע רק מדעית. אני יכול לעשות כל מיומנות אחרת שתתאים לי. אבל להמציא משהו שהוא לא מיומנות ולקרוא לו מיומנות, קצת קשה. אם זה מופיע בספרות כמיומנות, אם זה דבר שמגדיר הכשרה של תלמיד, זה מצוין. עניתי לשאלה? כן, תודה. בסדר. אני כותב פה את עיקרי הדברים. נושא שיעור יכול להשתנות. מושגים באופן רחב. זה מה שדיברנו על עכשיו. לפחות עיקרון אחד. מטרת על. חובה. רלוונטיות לתלמיד. רלוונטיות לי להעביר את השיעור. מטרות ביצועיות אני קורא להן. אבל הן מוגדרות בתוכן. כמטרות התנהגותיות, מטרות אפקטיביות, אופרטיביות, כל אלו קרובים, ולא אכפת לי שלא תדייקו במושגים, העיקר שתבצעו בדיקה עקרונית שהתלמיד יודע לבצע דברים. דבר נוסף, אמרנו מיומנות, חובה ללכת עם מיומנות, בלי מיומנות זה לא עובד. והדבר הנוסף שכתוב עדיין באותה שורה, זה טקסונומיה של בלום. מודגש פה בצהוב, טקסונומיה של בלום, להיכנס לרמת החשיבה. אני לא יכול לבקש מתלמידים, בבקשה תעשה לי אנליזה או הערכה. נניח שאני מלמד אותם התאמה של מבנה ותפקוד, ובוא תגידו לי בחיים שלכם איפה יש התאמה מבנה לתפקוד. זה לא למידה, זה התלמיד כבר יודע קודם. אם אני רוצה ללמד התאמת מבנה לתפקוד, אני חייב
ללמד אותו כאילו הוא לא יודע כלום, לבנות אותו לאט לאט, ורק בסוף אני יכול להגיד לו, יופי, אחרי שלמדנו התאמת מבנה לתפקוד, בוא ננסה לראות איפה אנחנו מיישמים את זה בחיים. לתת לו בחירה, להגיד לו, אוקיי, התאמת מבנה לתפקוד יכול להיות שתיית מים, יכול להיות לעיסה בשיניים, ויכול להיות הפרחת בלונים באוויר. תבחר לי מה מתאים. זה גם בסדר. זה ממש ממש מתאים לתלמיד שהוא מתחיל משלבים בסיסיים. אי אפשר לזרוק אותו מיד למשהו, בואו תספרו לי, מה אתם מכירים? לא עובד ככה. לאט לאט להבנות אותו לפי טקסונומיה של בלום, שלב אחר שלב. מכיוון שהגדרתי שהשיעור שלי הוא חצי שעה, אז אני מסיים בדידקטי. אבל כמו שעברתי על כל שלושת השלבים הראשונים, תכף אני אראה את הדידקטי, אתם צריכים לעבור על כולם, במיוחד אלו שמסיימים השנה ומקבלים בעצם סגירה של עבודה מעשית. מי שנמצא בשנה הראשונה, אם הוא יעשה עד ג' ובאופן מלא, זה בסדר. אבל מי שהוא בשנה שנייה, חייב לעבור על כל המסמך. מי שמתקשה, מוזמן לפנות אליי, אני אאחד לכם זמן, אתן לכם אפשרות להנחיה. מלבד זאת, הרבה דברים נלמדו במהלך הקורס כאן, בתוך השיעורים שלנו. ואלו השיעורים שהכשירו אותנו כדי לעשות את זה בצורה נכונה. אז אני עושה לנקודה האחרונה ובזה אני אחתום, כי אמרתי חצי שעה, זה חצי שעה. דידקטי. השיקול הדידקטי זה אחרי שכתבתי מטרות, כמו המטרות האלו, איך אני בוחר משימה שתתאים לתלמידים לבצע את המטרות. אני בונה לי מצגת, ובתוך המצגת יש שאלות, נותן להם דף עבודה, הם צריכים לצייר ציור, הם כותבים במחברת, הם עונים על שאלות, הם צריכים לבצע ניסוי. כל זה החלק הדידקטי, איך אני בוחר במשימה שלי, שהיא תתאים לביצוע הדברים. יש לכם פה הרחבה, כן? איך אני מבצע את זה בפועל. הרעיון פה, וכמו שדוד שאל, האם אפשר להמציא, בחלק הזה אפשר להמציא כל דבר. משהו שמתאים לבצע את המטרות. במיומנויות אי אפשר להמציא, אבל כאן כן. כל מה שיעזור לי להעביר את המטרות שלי לידי ביצוע, זה החלק הדידקטי. וחשוב מאוד להתאים בין המטרות לחלק הדידקטי. ובצהוב פה מודגש, כיצד אני אשם את מטרות השיעור. לסיכום השיעור שלנו, כל שיעור שלנו צריך להיות רלוונטי, להביא את עצמך, להכיר את המושגים של היחידה באופן רחב, להעניק מיומנויות לפחות אחת, לבנות על פי טקסונומיה של בלום ומיומנויות של המאה ה-21. צריכה להיות כל הזמן למידה של פעילות שוטפת של תלמידים, לא ללמד 40 דקות ו-5 דקות לתת משימה. גם לא לתת משימה 40 דקות ורק לדבר 5 דקות, זה לא עובד. לא להשאיר פעילות ארוכה ללא התערבות המורה. לחשוב על בעיות מקדימות, על אופי הכיתה, על הפן החברתי, משהו מזדמן. זה כתוב לכם גם בתוך המערך שלכם, אילו קשיים. כאן מפורטים לכם יכולות של קשיים מקשיים שונים. להתאים את אופן ההעברה ליישום המטרות, שזה הדרך הפדגוגית. להקפיד על שני מסרים שאתם מדברים, גם בדיבור וגם בכתיבה. כמו שכאן אני מדבר ואני מסכם כאן בכתיבה. סכם את יחידת הלימוד. ולאפשר לשיעור להפסיק, לא הספקתי בזה, להפסיק ולראות איך אני יכול לסגור את השיעור, גם אם לא הספקתי את כל מה שרציתי. להפסיק בנקודות, גם אם לא הספקתי. אין צורך להגיע מעבר לצלצול יתר על המידה. דקה בסדר, חצי דקה לפני כן עוד יותר טוב.